התחלה של הסרטון. איפה אתה? אני מחכה בספר. הנה אתה. אז מה קורה חברים? כאן בלייד רוד ועוד סרטון חדש עם בן דוד שלו שמשתמש לו זה טנג'ירו. טוב יאללה טנג'ירו, מה עושים? נראה לי הכי טוב ללכת למטה ולחפש ויליג'. חושב שיש שם? נעשה את זה. נראה לי נעשה כזה מונטז שאנחנו רוצים קצת מהעשבים האלה, אוקיי? אוקיי. הברט קליפה במיינקראפט. עכשיו בוא נמשיך ללכת. אני לוקח קצת מהשיעור, אוקיי. אני אעשה קצת עוד עשבים קטנים. אין לנו אוכל, אנחנו בבעיה. אפשר למצוא עם הדגים. ויש פה ארנבון קטן שראיתי. הם נתקעו בתוך המים. אבל זה לא משנה עכשיו. אנחנו יכולים למצוא בלי בעיה עם וילג'. יש פה לבה. יש פה לבה. לבה? שלא נח לבה. מה זה? קוראים שאנחנו... טנג'ירו, בוא, תקרב. יש אומרים שהקקטוס הזה מיוחד. סליחה. אם אתה זורק עליו דברים, הוא זורק לך דיימונד. כן, זה היה שקר. יאללה, בוא נמשיכים. לא. אני מקווה שנמצא בסוף עץ או אוכל או משהו. המטרה שלנו זה היה למצוא אוכל, אבל האם היינו מוצאים את זה? זה אתם תראו. מה זה? נראה לי מצאנו טמפל, דזרט טמפל. זה אמור להיות שם זה של זומבי. כן, דזרט טמפל. נראה לי... לא נכון. נראה לי יש פה שניים. תיכנס לאחד הזה? לא, אין פה שניים. טוב, נכנסים לבפנים? כן, ברור. בדרך כלל יש שם בשר זומבי. אולי אתה תלך. מה אתה אומר? אני הולך כבר. לך, אני אחכה לך למעלה. אני גובע פה. רגע, מה יש פה? יש פה ריימר ותבדוק את הנמלה של זה. אני עוד שנייה מת. אוכל. מה הסתקת מפה? ספר של סמייט 3. לא אוכל. אוי, תיזהר, התחיל הזומבים. נראה לי כדאי שתברח. יש לי מספיק אוכל של זומבים. קריפר! בוא. לא נכון. אני אנסה לבוא אליך. אוקיי, אתה זוכר? לאן הלכנו? כן, אני חושב שאני זוכר. אני אחכה לך. רק תשרוד. הם לא יודעים לכוון. תוקפים אותי מכל הצדדים. אוי לא, רק אמיש. תשרוד, אני עוד בערך 3 דקות בה.
כן, כך שאני אוכל לראות אותך. לא, אני לא רואה אני אותך. פה. הצילו. הנה אתה. טוב, מה, ממשיכים ללכת? כן, אוקיי. בקור, הגשם. אתה... או, בסדר. יאללה, ממשיכים. נו. אל תלך אליה, אל תלך. אל תלך אליה. בוא נחכה שירד לנו. מה? יש שם דגים, בנחל. אז בוא נלך להרוג אותה. שלך. שלא שלא די. עכשיו יש לי ארבע. יש כבר 7. יש פה. יש פה סקלטון. אני לא חמוד. אני עוד שנייה מתתי. עכשיו יש לנו גם עוד אוכל. יאללה, עכשיו אנחנו מתחילים לזוז. כמה דגים... איפה אתה? אני פה. אני בקצה השני של הנהר. יש פה עוד דגים. למה? יש פה 5 דגים. כן, אני עכשיו מתחבר. הנה אתה. רגע, אתה הולך להשאיר את זה במשחק? כן, כן, ברור. אוכל בשביל... טוב, יאללה, מתחילים. אלא אם כן אתה רוצה להמשיך ללכת על היבשה. בוא נלך לכיוון הים. כי יכול להיות שאם נלך ליבשה אם נמצא וילד. איך אנחנו כמה מתחילים? אנחנו? איפה אתה? אני פה. בקצב הזה אנחנו נהיה... אם אתם רוצים לראות מה אני וטנג'ירו בן דוד שלי מצאנו במקום הזה, שזה השלישי שמצאנו, אז תבואו לפרק הבא. ביי ביי.